ייתנו תשובות! שייתנו תשובות! לא יכול להיות ששלושה מקרים של מוות של אזרחים כאן במחוז תל אביב ואף אחד לא הולך הביתה! אנחנו פה בגלל שאנחנו זועקים. אנחנו פה כי נמאס לנו. נמאס מהיחס של המשטרה כלפינו, של המשטרה, של המערכת כלפינו. יהודה יכול להיות בן של כל אחד, אח של כל אחד, אח שלנו. אח שלנו! אח שלנו! הוא אח שלנו! אני פה בגלל האימא! מה האימא עשתה? מה האימא עשתה? מה היא רצתה, ריבונו של עולם? מה היא רצתה? הבן שלה, הלום קרב! גיבור ישראל! גיבור ישראל! ויש פה בקהל הזה גיבורים ישראלים שמשרתים את המדינה, חיים פה, נושמים פה, משלמים ארנונה, משלמים חשמל, הכל, חיים פה. שוטר, רוצח, חייב להיות בפנים! שוטר, רוצח, חייב להיות בפנים! שוטר, רוצח, חייב להיות בפנים!